שלום, אני דודי והחלום שלי זה להיות במאי קולנוע. השנה אני מסיים שנה חמישית בלימודים בבית ספר סם שפיגל לקולנוע במקצועות בימוי, צילום ותסריטאות, והסיבה שהבאתי אותנו לכאן זה באמת סרט גמר שאני רוצה לעשות, סרט שאני כתבתי במשך השנה האחרונה ושאני מתכונן לקראתו כבר כ5 שנים אפשר להגיד. אנחנו נמצאים כאן ביפו בין שכונת עג'מי לים, ואם המצלמה תואיל בטובה לפנות שמאלה אני רוצה להראות לכם את הפריים הראשון שבו מתחיל הסרט, וזו הגיבורה של הסרט, ארבל, אחת מהדמויות, והסיבה שהיא קפואה זה בגלל שהסרט עדיין לא יכול להתרחש. בשביל שארבל תוכל לפעול, בשביל שהסיפור יוכל לצאת לפועל, אני צריך את העזרה שלכם. אני משקיע את כל הכסף שיש לי, ויש הרבה אנשים שמגיעים בהתנדבות לעשות את הסרט הזה, הרבה אומנים והרבה אנשים מוכשרים, אבל עם זאת זה רחוק מלהספיק. מבחינתי זו הזדמנות לעשות סרט שהוא מכניס בתוכו את כל הסרטים שאני אוהב, הסרטים שאני גדלתי עליהם, כי זה סיפור שהוא בעיקר על אהבה, אבל יש בו גם המון מתח ומסתורין ואיזשהו אתגר לצופה להיות מוכן להסתכל על דברים בצורה אחרת. כל זה קורה בעוד חודש, יש לי ממש מעט זמן לגייס, ואני מקווה שהסרט יעבוד, אני אצליח לרגש, ובעזרת זה גם לצאת לדרך של עשיית סרטים, מה שתמיד היה החלום שלי, ובעזרתכם אני אוכל להגשים. כאן.